בית הכנסת אורחים, בית בר, בית כנסת, מכאן יצא אור וחום וחסידות, וכאן הגיעו גם גדולי תורה ורבנים, אדמו"רים שהיו באים להתפלל במערת המכפלה, היו באים לרבנית לבקש ממנה ברכה, ולא היו מעיזים לשבת בנוחותה. היא הייתה שמה את הידיים שלה מעל הראשים שלהם, והייתה מברכת אותם. כמה וכמה אדמו"רים, מידועים השמות שלהם, שבאו איתם, היו מבקשים לה, שתדבר עליהם דיבורים, על האבא שלה, על הצבא המצרי שלה, על כל מיזה לבוא וכן. אנחנו פה עברנו על הדור הקדוש הזה, והרבנית בבתה משפטה היום, שנמצאת איתנו כל הזמן גם בסיור וגם בשמחה הגדולה הזאת, בהזדמנות זאת, תודה רבה לנועם ארנון מחדשי היישוב היהודי בחברון, שאלה שיצאו את הבית והרב ליאורוביץ וכל מחדשי היישוב, אנחנו מחזקים את ידיהם, מחזקים את ידיהם בשליחי הרבי בקריית ארבע, ויקטור אטיאס, שליח של הרבי בקריית ארבע חברון, הרב דני כהן, שליח של הרבי בחברון, שהקדוש ברוך הוא יחזק את ידיהם, ימשיכו מעלה מעלה ויפיצו תורה וחסידות, ובקרוב ממש נזכה לתפילת הגואל, אמן ואמן. הרב דני כהן, בבקשה. רק לפני שאנחנו ממשיכים, כי אחרי זה אנחנו נכנסים לשכונת אברהם אבינו, ושם יהיה קצת יותר תפוח. אני רוצה רק מילה אחת על הספר תורה. הספר תורה הזה, מדובר בו בתעודה, הספר תורה שאמרנו שהגיע מגוש קטיף, וזה ספר תורה שבגוש קטיף הוכנס, אני מקריא מה שכתוב במעיל, יש פה פסוק, "אם פני כל המזרח עד שבחברון, עם תמונה של מערת המכפלה", כתוב ספר התורה נתרם, מילוי נשמת הקדושים. הרב נתן עוזרי והרב ליברמן השם במקום דבר שנרצחו על קידוש השם בערי שכם וחברון. אנחנו זוכים שמשתתפים איתנו משפחת עוזרי ומשפחת ליברמן, שמעון האבא של נתי, שאני זכיתי להיות חבר טוב שלו בגיל 15-16 מחזיק פה את הספר תורה. אנחנו באמת מקווים שיהיה לעילוי נשמתם הקדושה ושיקיימו נמצא ישן בעבינו. אם יש לך לסובב את הספר, אני רוצה להקריא מה כתוב מאחורה. נתבלם ותתונן בחודש אב, התשס"ה, והופקד בבית הכנסת ומברך משכנה אדמו"ר האמצעי, זכותו יגן עלינו אמור וכיוון אל הקודש עם אמור ותתונן. אב, השבתו חזרה למקומו ומירה בימינו אמן. אז בעזרת השם אנחנו באמת הולכים עכשיו לשכונת אברהם אבינו, שם יהיו ליכודים בשכונה, וכיוון שזה ספר תורה שכבר עשו פה הכנסת ספר תורה פעמיים, אז אנחנו לא מקיימים את מנהג ההקלטות כנהוג, אנחנו נקיים שם ליכודים, ואחרי זה נבקש מאוד בצורה שיהיה משמעת. אז הבית כנסת מאוד קטן, אז ייכנסו רק הרבנים והמכובדים לתוך הבית כנסת ויניפו את הספר תורה. אחרי זה הקהל יוכל לגשת לבית כנסת, לגשת למערת המכפלה, ואחרי זה לסעודה מרכז זוטי. נכבד עכשיו את הרב זאב דב סקולים שטיטה שיחזיק את הספר תורה. איפה הרב? אז, בחדר של רמי מלך המשיח, ורמי אמר כאלה מילים: מי לא יודע אם הפינוי של חברון